בסדר גמור. יאללה ג'מאעה, יאללה ג'מאעה, יאללה חבר'ה. בוא נכניס אותו עוד טיפה. הלך עוד טיפה, עכשיו, אז הולך, זה פרופיל, איציק זה פרופיל? רגע, לא, סורי, לא, הוא עוד שני מחליק. לא משנה, לשחרר את זה מהבוץ, לשחרר אותו מהבוץ. הוא צריך 10 סנטים כולה עוד להיכנס. תמתו שם, הלו, נהיה לנו כבר, הלו, מסורי, תראו מפה, אני ואתה מפה ותקיפה. בוא תעזור לי. יפה. חבר'ה סבבה. אתם. אני חושב על זה. אנחנו נצליח במלחמות רק בגלל החבר'ה כמוכם. תפיל! וואלה, אתם הולכים ליוטיוב, אז חבר'ה, תראו מה אתם שווים. מה אתה עושה? אתה תשאר שם, אתה עלק. מה, אין לך מוח, מילה? אין לך מוח. נו. עם השני נכנס... כי אם אתה נשען פה, זה עולה לבד, אני לא צוחק. רגע, בוא נכניס את השני ושניהם יוצאים. אבל השני פספס לגמרי. אופיר, תחזירי לו את הראש! לאיפה היא תלך בדיוק? בשביל השני צריך... אופיר, דודי. אולי תיישר את ההגה. אופיר, תעלי בבקשה לטרקטורון, נו. איך אני אעלה? לא יודע איך תעשי את זה. לא. הנה, הולך. כן. יפה, חבר'ה. כן, נו, אשה. תרד אתה מהכלי, מה אתה עושה צחוק? צריך לרדת, זה לא גלגל אחד מהימין. בסדר גמור, בסדר, הופ. זה כיבותיים. מי זה? כבר חסוי. כן. מי זה? היחידה הסמויה? מה פרסמנו בעד שניים? מי זה? תן לי. אבא, יאללה, תתופיו. מה הוא רוצה ממני? דבר איתו כך. רגע, זוז, הלו. תתקשר לשולי, תתקשר. תתקשר ליאק, תנתק. איפה הטלפון לא אצלי? עם שלך. למי? ליאיר, בטלפון הזה. מה? תוריד איזה מין.